אין יותר שבועות מזה. קיש בטטה, חג שמח. נתחיל עם הבצק הפריך. למיקסר שלי יש משקל דיגיטלי מובנה, 300 גרם קמח. לנו נצמד ולהכניס אותו למקרר למנוחה. פטה עיזים מגורדת, גבינת קרם פרש. אני משתמש בגבינות סופר איכותיות לתוצאה מושלמת. יוגורט יווני משובח. עכשיו אני סוחט בצל אחד מן הנוזלים, ואני נעזר בשקית בד שמאפשרת לי סחיטה מרבית של הבצל. נעביר את הבצל. שאין שום קטושה. לערבב באופ טק טק, אופ טק טק. הבצק שלנו הגיע. רינג, נחורר את הבצק. התנור, שמעתם פעם על לקט ישראל? זה ארגון שאוסף עודפי מזון מבושלים מבסיסי צה"ל או בתי מלון, ומחלק אותם לנזקקים בכל הארץ. נכון שזה מדהים? נעביר את המילית, נכניס את זה לתנור, שיהיה לנו שבועות שמח.